מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי, המשחק הזה יצא עכשיו, הורדתי אותו עכשיו, הוא יצא בשעה 8 בערב, עכשיו בשעה 8:51, 12 ג'יגה, הורדתי אותו צ'יק צ'אק, עכשיו בוא נשחק בו, בוא נראה, מחר הוא יצא רוב הסיכויים פרק ראשון, ונראה מה יהיה בהמשך, כי זה פלוס מינוס כמו נסיך הפרסי, כל מיני קפיצות, כל מיני חרטות, כל מיני שטויות, נראה איך זה ילך, לא יודע, לא יודע. זהו, בוא נראה מי זה, מה זה, זה הבחור. זה הבחור שמקפץ פה, קודם כל נעשה קצת ווליום נראה לי, לא? קודם כל קצת נוריד את הווליום, רגע, תן לי שנייה. זהו, בוא נראה, new game, נתחיל, נראה איך ילך. אם זה יהיה מגניב, נמשיך, אם זה יהיה קשוח, ננסה, ואם זה יהיה יותר מדי קשוח, נוריד לאיזי, לא היה פה רמה בתכלס. לא היה פה רמה טופציות, אז זה קצת בעייתי. טוב, נראה איך ילך. סרטון אחד לפחות יהיה, בטוח, סרטון אחד לפחות יהיה. יכול שיהיה 2, יכול שיהיה 3, יכול שיהיה בכלל לא יודע כמה. נראה איך המשחק. מקווה שלא יהיה הגזמות, מקווה שלא יהיה כל מיני שטויות, כל מיני חרטות, כל מיני דברים כבדים, וזהו, קפיצות יש פה. Every story begins at the end of another. נו, כל סיפור מתחיל בסוף של השני, של משהו כזה. מי זה הבחור? מצרים? זה פלטפורמה. אבל תלת מימד. זה השחקן הראשי? אחי, זה בול כמו נסיך הפרס. אחד לאחד. חינם, למי שיש פלוס הוא חינם. למי שאין פלוס עולה 19 דולר. מה קרה? מצרים, אבל מה זה מצרים? מצרים ומצד שני יש פה כאילו סייבר פאנק, אתה רואה הכל כזה בנו. אבל נראים כזה ישנים, משהו ישן כזה, נראים חבר'ה ש... או פוטר זה בית יש לו, מה זה? פנטאוז. מה זה מיליונר? משחק עם מיליונר? I can't. אני לא יכול מה. למזל שפה הם... זוברי? מה, בדוש? מזל שהם גם רושמים וגם מדברים, אתה מבין? זה קטלני, לא כמו ב... איך קוראים לו? כמו דרגון בול זי, שהם לפעמים רושמים לך ואין דיבורים ואין כלום. פה זה יופי, פה זה כבר יופי, התחלה טובה. אני לא יכול לקפוץ, לא יכול לעשות שום דבר בינתיים. EA Games, נכון, זה של EA Games. EA Game. אז זה אמור להיות משחק טוב. איזה מגפיים יש לו, יעל. מי זאת, אשתו? זברי. נו, זברי. מאמא. אמא. זאת אמא שלו. I miss him so much. אני מתגעגע אליו כל כך, מתגעגע כל כך. I know. אני גם מתגעגע. למי מתגעגעים? מי? אח שלו רוב הסיכויים. Maybe if you go to see him. אם אני הולך לראות אותו? Pay your respects. הוא יכבד אותך. No, I can't do that yet. לא יכול ללכת עוד לשם, לא יכול. זברי, בחיי הדינק. איזה בטן יש להסתכל, מה זה? זה ציורים פלסטרים, מה יש לה על הבטן? אני לא מבין. מה זה, מה יש לה על הבטן שם? פלסטרים או מה? Mama, I can't. אם אני לא יכול. עזבי אותי, בחיי הדינק. יש לה בהיריון, אם תופס את הבטן. או שבהיריון יש צריכה ללכת לשירותים. אנחנו יותר מדי סטייקים או משהו. יו, בבא, היא... בבא? He left this for you. השאיר את זה, אבא שלך. For the days after. אבא שלך השאיר את זה בדרך לפני שהוא מת. When Baba found out he was sick. או סבא, בבא. הוא חולה. The look on his face. The anxiety. The fear. The anger. Even a little confusion. כמה דברים האלו למבט, גם מבולבל, גם כעס, גם מותש, גם הכל. But he had this sudden drive to write. He started this book. I think he wanted to make sure he had a good story to tell his son. אבל תראה, חצי רובוט, יש לה ידיים מברזל, למה? What's it about? על מה מסופר הספר, על מה?
I don't know. אני לא יודעת. But maybe it is for you to find out. אז הסיפור אנחנו נגלה מה מסופר בספר. בבא זה יכול להיות או אבא שלו. Take your time, סוברי. קח את הזמן, סוברי. קח את הזמן, סוברי. או אבא שלו או סבא שלו. בינתיים התחלה בסדר. בואו נראה איך יהיה במשחק. בואו נראה מי הגזמות. עכשיו סברי יישב פה והכל יקרה אצלו בראש. הנה, בדמיון. My story began סיפור at the שמתחיל? End of a world I once knew. בסוף העולם? יהיה ספורט, צריך לבטל את המוזיקה פה, זה דבר ראשון, כי זה בטוח זכויות. דבר ראשון. צריך להוריד את הווליום של המוזיקה בדוק. כי יהיה ספורט, הם תמיד דופקים זכויות פה, פה אין משחקים אצלם. The shaman's path is one of healing. One of guiding. Yet, how does a shaman perform his duties when he is... זהו, בתמונות ככה זה היה, הכל ג'ונגלים, הכל כזה שנות ה-90. כאילו, מזמן, מזמן, בערב שאנשי הקדמון, פה פתאום בניינים, עניינים. הנה. Help me, בבא. בבא, תעזור לי, בבא. I need you, בבא. אני צריך אותך, בבא, תעזור לי, בבא. מי זה בבא? Kalunga, God of death. Hear my plea, Kalunga. Kalunga, איזה שמות, מה, אינדיאנים? קמונגה. מסכת הקרח או מסכת האש? או, הנה בבא. קלונגה. קלונגה, זה קלונגה. God of death, אל המוות, מי זה אל המוות? My name is Zao, shaman of Amandla. And why, Zao, shaman of Amandla, have you called me to the realm of the living? It is told that there are three great spirits who have denied you. יש נשמות, and if a shaman can cross your veil, having shepherded these spirits with death in tow. Great favor by death, true wealth bestowed, I know the tale. And tell me, Kijana, what wealth is it that you seek? My Baba, a sickness plagued him. You have taken his soul, and I am here to reclaim it back. הוא לקח את הנשמה שהוא פה בשביל להחזיר את הנשמה של הבבא שלו. I seek my Baba's return in exchange for these spirits. הוא צריך להביא את השלוש נשמות בטח, ואז הוא ישחרר את הבבא שלו. But those who fail, Kalunga's grace shall know. I know what is at stake. What do you truly? All I see before me is a boy. A desperate boy with a desperate plea. ילד נואש, אתה רואה? אין בעיה. הילד הזה... I am a shaman. שמן, הוא בדיוק שמן. My father's son. wielding his masks knowing his ways. שמן זה נראה לי זה כמו רב יעני נראה לי אז באנשי הקדמון זה היה כמו רב מישהו יעני גדול שעושה כל מיני וכישופים words carry little weight against the strength of action but you have spirit this much is true we go east perhaps there you may prove to me You are worthy of such a task. הולכים צפונה והוא בטח ילווה אותי כל המסע ואז יבחן אותי וכל החרטות האלה. I will show you my worthiness. Show you the grace of the moon. הוא יראה לו את כל הדברים. אבל לא צריך להיות פוזאיסט. שמן, שמן לא פוזאיסט. לא צריך להיות פוזאיסט. זה כל האלה שצריך להרוג אותם? אופה, מה זה אחר הזאת? מה זה? פרס R2. You look at these statues with anguish in Ganga. What ails you? When I was young, my Baba would bring me here, to Patakatifu. Patakatifu is Shemot, Ya Allah. We would admire these statues, with fear, awe. My Baba would tell me the tales, great tales, wondrous tales, of the great spirits of this land. And every time we passed through these crossroads, I would look at them, and wonder if I would ever be so lucky to be graced with their presence.
אלה זה שבטח שלושת הבוסים, שלושת הבוסים של המשחק. And challenge that befalls you. This daunting task of facing the great spirits. No. I am reminded of my Baba. יש קפיצה, אופלה, יש... זה מה זה אבל? מה זה סוג... זה אתה יכול לראות, איך הוא מתחרה, זה בלי סוף או מה? זה ניתן. יש לי 7 כדורים. זה יש לי את זה, יש לי את זה. מה זה הדבר הזה? זה דבר איתו. יש לי את זה, זה כאילו סוג של בלוק כזה. הרוב הקטע זה יריות. יש מגן? איך עושים מגן? יש פה שדרוגים? איזה מגניב, רואים את זה של המים? תסתכל, זה קטן. את ההשתקפות? לא, חשבתי זה קטן, השתקפות, לא רואים את ההשתקפות כמו שצריך. ג'אמפ. אפשר גם ככה להתחמק. קפיצה פעמיים יש לך? בינתיים קפיצות סבבה. אין משהו מסובך. בנסיך הפרסי הסיוט, הקפיצות הקטסטרופה. אתה לא רואה איפה אתה קופץ, לא רואה כלום. זה להתכוון, אם יש ציפורים כאילו, זה להתכוונן. וזה, אם מישהו מתקרב אליך, אתה נותן פיצוץ עם זה. אי אפשר לקפוץ? נו, מתחילים, שטיוש. מה זה? למה לא נשבר? טוב. איפה החיים שלו? הפס הצהוב, מה זה? אני יכול להחליף מסכה? לשם הייתי יכול להיכנס? למה לא נכנסתי אבל? אולי ככה אני יכול להיכנס לשם. לא? אז איך אתם? חשבתי על ההתחלה להתחיל לפספס דברים. זה הכי בלאגן שיש. זה מה זה? מים? מה זה הדבר הזה? אוקיי, זה מים. למה הוא לא יכול לעבור דרך המים? הנה הבוסים מתחילים. זה הבוסים האלה, זה הרגיל. פרס ריבוע. אבל אין לו הגנה, איך עושים בלוק? צריך לכוון, איך חוונים? בינתיים נחמד, בינתיים נחמד. I use the mask to channel my power. אין הגנה, אבל. It is the mask of the moon. Baba taught me the ways. Graceful is the flow. A harmony soaked in virtuous intent. We should keep moving. Your proficiency intrigues me, but yet it does not make you immortal, Kijana. בטח היא לא ביטי. You are injured. בטח. You must heal. אתה יכול, אתה יכול, אתה יכול לפצוע אותו והוא צריך להתרפות, יופי. I am fine. הוא ילמד אותי עכשיו. A gazelle that limps will struggle to outrun the lion. Maybe you are right. Fine. I will heal. בטח תתרפא, אתה חייב להתרפות. זה הצהוב, זה החיים. ללחוץ על זה, וזה מרפא לך את החיים, וזה הדברים הצהובים האלה, אתה צריך לאסוף אותם במפה כאילו. יש לי כזה או לא? יש לי כמה, אבל... I have seen many spirits, but never saw
unsettled. כמה שכאלה. You now walk with the presence of death by your side. And these spirits linger here, not ready to let go. You do them a service by performing your duties and giving them peace, Ganga. Ganga. צריך לאסוף את הדברים הצהובים האלה, זה החיים. השאלה איפה... כמה יש לי כאלה מיכל? כל הקטע אין פה רמות קושי גם. מה קרה? אה, הוריד את המסכות. אך, a sealed gate. No matter, there must be a key nearby. מפתח, אתה רוצה? זה, זה. אין הגנה, אני צריך, איפה הבלוק? I will show you the strength of the sun. או, זה מישהו חדש. ריבוע, ריבוע, ריבוע. אופה. ואני מאחוריך. ואני מאחוריך. אה, בטח אני אחליף מסכות אחר כך. המסכה הזו דווקא יותר סבבה, תמיד. אני יכול לעבור ככה דרכו? אופ. כן, אני יכול לעבור ככה גם, יופי. וואי, זה מגניב. כמו גאד אוף וור. זה, אתה מרים אותו למעלה. בוא נה, בינתיים נראה קטלני. There's no question of powerful history. The mask of the sun. Baba showed me that to wield it is to harness a most ferocious love. The fiery flames of noble intentions. Your Baba taught you well. כן, בבא לימד אותו טוב. בבא זה אבא שלו, סבא שלו. Not just a boy now, eh? Only time will tell. בדיוק, אנחנו נחכה לבוסים. נחכה לבוסים. בינתיים אתה סתם ילד. בינתיים אתה יכול להיות גבר גבר, אבל בינתיים אתה גבר גבר, נחכה לבוסים. אל אחד. אל אחד זה להחליף מסכות. המסכה הזאת יותר מיודעת. אני לא יכול... לא. אופה, ואני פה. שקט, שקט. זה מגניב. חסר בלוק. חסר את הבלוק. זה דווקא קטלני רצח הדבר הזה. מה, המפתח היה פה או לא? לא הבנתי, למה באתי לפה? סתם לריב? צריך ללכת לפה, בדיוק זהו, לא הבנתי מה קרה. נו מה עכשיו, תבואו כל שנייה פה מה? זה XP. Ulogy. כן, שדרוגים כאילו, ושדרוגים. 20 דקות עברו, מה זה? Through your resonance as a shaman, it can accentuate your inner power. When the time is right, use this energy. Adapt it to your will. Through Ulogy, Zao. You can become stronger and faster than ever. כן, אתה יכול לעשות שדרוגים אחר כך. כן, שזה מתמלא אחר כך, אתה יכול להיכנס לאיזו אופציה של שדרוגים, ואז אתה יכול להיות יותר זריז, יותר זה ויותר פה. איפה השדרוגים? הנה, סקילים. כן, אתה רואה? וואו, וואו. זה כדורים, שיש 12 כדורים. מפה. כן, תראה, בדיוק כמו בגד אוף וור, כמו בגד אוף וור, כמו ב... איך קוראים לו? כמו ב... נו. הנסיך הפרסי. אותו מפה. אופה. אופה. חסר בלוק.
איי איי איי. חסר בלוק. זה מה, אני יכול לקפוץ על זה או מה? מה זה? חיים! או זה מעלה לך יותר XP, הדברים האלה אתה צריך להרוס אותם וזה נותן לך יותר XP. זה טוב. צריך לחפש את הדברים האלה. איפה החיים אבל לא... I cannot reach it. לא יכול להגיע? מה זה לא יכול? אני אקפוץ על זה. הנה, מתחיל מהקפיצות המוזרות האלה. הופה. נעוף מפה. תראה איך הוא הוריד לי חיים חזק. פגע בי בשנייה. הוריד לי טונה של חיים. אתה תעלה או מה? איך הם פה? עדיף להרוג אותם כי הם נותנים לך את ה-XP. יש פה? כלום. וואו וואו. זה בזה. חסר בלוק. תעלה, תעלה, תעלה. שקט, שקט, לא לזרוק. איי, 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 חיים, חיים דחוף. חיים זה הדבר הזה. השאלה כמה יש לי. You move with a fury, shaman. Fury and grace. The mask of the sun and the moon. Baba would say, the sun and moon never oppose one another. They labor for the same purpose. Never hold one over the other. It is a balance. Kamauhai, Makifu. Mastering. זה הפסים האלה, זה החיים. אז ברגע שאני הורג נראה לי את היצורים, אז זה נאסף לי אחר את הזה שלהם. צריך להסתכל, עכשיו יש לי אחד. יש לי קצה, ממש טיפה, הנה, זה חיים. זה ממלא לך, זה נותן לך פול חיים. זה ממלא לך את החיים, והפסים האלה שם למטה זה ברגע שאתה הורג את האנשים כביכול, אז אתה מקבל, נראה לי, ממלא לך את החרטה הזה שם. בום. טוב מאוד. ואני יורד למטה? עם הדבר הזה או מה? כן. A floating rio tidal. Do you feel that too? That's energy. I do. It is not a sense of apprehension or fear, only inspiration. Inspiration. It is coming. Okay. I want to go closer. Get good. Approach it, Zao. Awaken its energy. אני רוצה להתקרב, זה אנרגיה משהו. R2. איפה R2? זה מה, זה שדרוגים? The boy stood before a being he was familiar with, yet a stranger too. Open map. The boy stood before a being he was familiar. בסדר. זה בלבולי מוח, דיבורים, זה דיבורים על עלילה כביכול. דיבורים על עלילה אנחנו נשמע ככה על הדרך. מה, צריך להביא את הדבר הזה לפה איכשהו? אי אפשר להרים את זה. אי אפשר להרים את זה, אין מצב. זה סתם היה בשביל לשבור את הדבר הזה. יופי, הכל פה עם ה-R2.
עכשיו לשער. יש לי אחד, רגע, חכה שנייה, יש לי שטרוג אחד. סקיל? יש לי שטרוג אחד. עד שקר, מה? אפס. עכשיו לשער, איפה השער? איך יורדים למטה? ככה. עכשיו יהיה פה קאטלס, תקל. פה יהיה קאטלה, יש סייב, הנה, טוב, יש סייב. מה נעשרת? סופר מכה, זה סופר מכה ואתה צריך לגור את זה, לי אין את זה. בן כלב. לא טוב, לא טוב. איזה זבל יורק כל שנייה פה. כן, זה מתווסף, מתווסף, חכה. או שלא, כן, מתווסף. או, זה בוס, אחי. מספיק, מספיק, מספיק. כן, זה מתווסף לי אחרת הזה, ואני יכול עכשיו ללחוץ על למעלה וזה ממלא לי את החיים. זה סבבה. כל פעם שאתה הורג אותם זה מתווסף לך, מתווסף לך, וגם מפוזרים פה מלא, לא מלא, מפוזרים פה חיים במפה כביכול. זה המפתח. זאו, כן. ראית מספיק בעת? איקה קרמבה, איזה שמות מפחיד. That is our first destination. The sooner I bring you the great spirits, the sooner you return my Baba to me, yes? This will not be easy, Shaman. בטח שזה לא יקל, בטח. Those before you have tried and failed. Then I will not. Come, we're making little progress standing around. Get to איקה קרמבה, get to the great spirit. איקה קרמבה. איקה קרמבה. לשם נלך נראה לי אחר כך. נמשיך בהמשך, אחים. איקה קרמבה. בינתיים נראה נחמד. בינתיים נראה נחמד, אין מה להגיד. השאלה מה עושים, את זה או את זה? רוב הסיכויים שזה יותר מגניב, את האמת. מה יש לך פה? אני נראה לי אוהב יותר את הקטע הזה. אני אלך על זה קודם כל. קודם כל, לקטע הזה, זה יותר טוב נראה לי. ואחר כך נפתח את זה גם. נעשה אולי את השדרוג הזה, או את השדרוג הזה, אחד מאלה, נראה. פה אתה צריך 2-2 כבר, או? אז נעשה גם את זה. גם את זה נפתח, גם את זה נפתח. פה אין מה למשחק, אין מה לשחק אחרי. אין מה לדבר. נתראה, ויאללה ביי.